אתם יודעים מה הנס הראשון שהיה בפורים, אתם יודעים, לא? שפרסי עשה סעודה. אז איזה קמצן אחד, אותו פרסי, החשבראש הזה, הקמצן, כשהיה גוסס, אמר לי, אשתו, תזמין את כל הילדים. טוב. ככה, תוך כדי גזיסה שואל, יעקב פה, כן אבא, כן אבא. יצחק פה, כן אבא, כן אבא, אני פה. אסתר פה, כן אבא, כן אבא, אני פה. אז למה דולק האור בהול? זה בדם זורם לו, זה כלום. מה לעשות? כואב לו, כל הכסף, אהבה לכסף. לא יכול פשוט מה זה. יש פה בדיחה חלשה, אבל בסדר, יאללה. לפעמים גם טוב, מה, לפני פורים, אולי פתאום יצא. ילד קניבלי, רואה מטוס. שואלתי מה שלו, אמא, מה זה? אומרת לו, מטוס, מה, אוכלים את זה? אומרת לו, בני, זה כמו בננה, אוכלים רק מה שבפנים. גם טוב. טוב, אז זאת השם. אז זה השם, כשזוכים להתבונן בעולם הזה, בחיים האלה, כשזוכים להתבונן בתורה הקדושה, בספרי רבנו נחמן ברסלב, אז מבינים ומגיעים למסקנה שיש שלב ראשון, שהוא שלב הכרחי בשביל להיכנס לחיים, בשביל להצליח בחיים. שלב ראשון, שלב הכרחי בשביל להיכנס לעולם האמונה, לעולם התשובה, לעולם עבודת השם. בקיצור, יש שלב ראשון שאי אפשר לדלג עליו, אי אפשר לדלג עליו בשום פנים אופן. בשביל להיכנס לתשובה, בשביל כל דבר. מהו השלב הראשון? זה להיות בשמחה. אם אדם אין לו את השלב הראשון שהוא בשמחה, הוא לא יכול לעשות שום דבר. תשובה, אי אפשר לחזור בתשובה. בלי שיש לך את השלב הראשון שהוא בשמחה. אי אפשר. כל הצלחת החיים, אם זה פרנסה, עבודה, שלום בית, איזה שלום בית? תשאלו בן אדם עצוב, בוא נחת מהבית. מה אתה עושה, בן אדם עצוב? או הפוך. חינוך ילדים, פרנסה. רבנו כותב שמעשה ככה יוצא. שהתשובה זה בשני שלבים. שלב ראשון להיות בשמחה. רק אחרי שאדם בשמחה יכול להיכנס לשלב השני. אז לא שייך, אם אדם הוא לא בשמחה, אין לו שייכות באמת עם תשובה כמו שצריך. וזה בכמה אופנים נסביר את זה. רבנו כותב, מה שהעולם חוקים מהשם דברך, ואינם מתקרבים אליו, למה אנשים חוקים מהשם? למה? למה יש משהו בעולם הזה חוץ מהשם? מה יש לעשות בעולם הזה? העולם הזה ריק ומר. אדם אין לו אמונה, אז מה הוא עושה בעולם הזה? מה הוא עושה בעולם הזה? מה הוא עושה? חי ככה בלי תכלית, חי עד שימות וזהו. בשביל מה להתאמץ על החיים האלה. זאת אומרת רבנו, רק מחמת שלהם יישוב דעת, ואינם יושבים עצמם. והעיקר להשתדל ליישב עצמו היטב, מה התכלית מכל העולם הזה, מכל התאוות? מה התכלית? נו,
מה התכלית? אתה רץ, הרי מה אתה רץ? מה יצא לך מזה? מה התכלית? אם אדם באמת יש לו יישוב דעת, הוא יראה את העולם ריק ומר. אין מה לעשות בעולם הזה. אך דע שעל ידי מראה שחורה, אם אדם הוא בעצבות במראה שחורה, אי אפשר להנהיג את המוח כרצונו. אדם לא יכול להגיע ליישוב דעת אם יש לו מראה שחורה, יש לו עצבות. לא יכול. על כן קשה לו ליישב דעתו. רק על ידי השמחה יוכל להנהיג המוח כרצונו. יוכל ליישב דעתו. כי שמחה הוא עולם החירות. עולם החירות זה שמחה. אם אדם לא בשמחה, הוא לא בעולם החירות. הוא בגלות עצומה. כמו שכתוב בישעיה, כי בשמחה תצאו ובשלום תובלון ירים וגבעות פסהו לפניכם רינה כל עצי שדה אם האוכף הרים וגבעות פצהו לפניכם רינה כל עצי השדה אם האוכף כי בשמחה תצאו. השמחה אז יוצאים מכל הצרות, מכל הגלויות, מכל החושך. שמחה זה עולם החירות. כדי שמחה נעשים בן חורין, יוצאים מן הגלות. מה זה כאן שיוצאים נגאלים בפסח, שזוכים לשמחה? אם אדם לא זכה לשמחה, אז שום גאולה אין לו. הגאולה היחידה שיש, אדם זוכה לשמחה. זה הגאולה היחידה שיש. אז אדם זוכה שהוא בשמחה, אז המוח שלו משוחרר. אז הוא יכול באמת לחשוב מה התכלית, ואז הוא יראה באמת שאין שום תכלית בעולם הזה, אין שום תכלית. הוא לא ישרוף את החיים שלו בחינם. אדם שורף את החיים שלו בחינם. הרי הוא רץ אחרי תאוות, להשיג תאוות, להשיג רץ ורץ. מה יוצא לך בכל הריצות האלה? מה יוצא לך בכל הריצות האלה? אז יהיה לך את זה, נו אז מה? אז יהיה לך את זה, אז נו אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? מה יש לך? כלום אין לך. שום דבר. אז לכן, הנה, אתם רואים, בשביל שאדם יהיה לו התבוננות ראשונה, שיתבונן מה התכלית ויחשוב, אם אין לו את השלב הראשון של השמחה, הוא לא יכול להיכנס לשלב השני. הוא לא יכול. השלב הראשון זה שמחה. ואפילו אדם כבר בתוך, כבר התחיל לחזור בתשובה, והוא רוצה עוד להתקרב, עוד לעשות עוד תשובה. רוצה, הוא עשה איזו עבירה, רוצה לעשות תשובה. אז צריך להתוודות. אם אדם לא בשמחה, לא יכול להתוודות. בטח אני לכם משתת מוזר, לא, בשמחה מתוודים. תכף נסביר. מדע, כי על ידי, כי צריך דווקא וידוי דברים, אדם צריך לתוודות. כי צריך לפרט את החטא. האדם צריך לפני, לבוא לפני הבורא, להגיד לבוא שלנו, כך וכך חטאתי, לפרט את כל החטאים שהוא חטא. וצריך לתוודות בדיבורים בכל פעם, על כל מה שעשה. ויש לזה מניעות רבות. לפעמים נשכח מאיתו החטא. ואפילו אם לא שוכח את החטא, כבד עליו. מאוד וקשה לו להוציא הדיבור ולהתוודות. ועוד מניעות רבות. אז מה העצה? צריך שמחה. אם אדם בשמחה, יש לו שמחה של מצווה, על זה שהוא בשמחה יכול לזכות שכן יתוודא. ודאי כשהוא מתוודא, שהלב שלו פתוח ויש לו שמחה, אז הוא יכול להתוודות, לבקש,
מה שתספר לשם, כך וכך חטאתי, ותסלח לי. אז הוא מקבל את הכוח הנפשי להתוודות. כי כשאדם הוא עצוב, שבור, מראה שחורה, עוד עכשיו יתוודא, הוא ייכנס עוד יותר למראה שחורה. גם ככה הוא כבר חושב שהוא לא שווה כלום, והוא לא מוצלח. ועכשיו הוא יחשוב, אני לא אתחיל לתוודות, לראות את העודף או החטאה. בכלל, הוא לא יכול גם להתוודות בכלל, וגם אם יתוודא, זה יפיל אותו עוד יותר לתוך חושך, הוא יפול יותר. כל פעם אנשים באים אליי ואומרים לי, יש להם בלבולים, יש להם ממש איסורי נפש. אני אומר להם, כל זה תדעו לכם, בגלל שאתם לא בשמחה. כי בשמחה זה אותיות מחשבה. כשאדם בשמחה, אז המוח שלו נקי. אנשים על ידי מהעצבות נופלים לפחדים, לכל מיני פחדים, דאגות נוראות. העצבות היא מפעילה את הבן אדם ממש לדאגות, לפחדים. כל מיני מועקות כאלה, סורי נפש כאלה. אז לחיות, בשביל לחיות צריך להיות בשמחה. זה עולם החירות, שמחה זה החיים. כמו שאמרתי, שלום בית. אדם, פנסה. להצליח בעסקים. כל דבר, תלוי. הכניסה לחיים האלה צריכים להיות בשמחה. כל צורה, כל מקום שבחיים. זה בשמחה פתוח לא הכל. יש בשמחה פתוח לא הכל. זה הכניסה. זה שהשלב הראשון של החיים שאתם צריכים לעבוד עליו, אין בשביל לחזור בתשובה, אין בשביל כל דבר, קודם כל לעבוד על מידת השמחה. שאדם יזכה לשמחה. ואיך זוכים לשמחה? עיקר מה שזוכים לשמחה רק עדי אמונה. לזכות לשמחה תמידית רק עדי אמונה. שמחה שתלווה את הבן אדם בכל מצב, בכל... כי אדם, החיים האלה, אדם צריך לעבור עליהם, לעבור מה שצריך לעבור בעולם הזה. תראה אנשים עוברים ניסיונות ונופלים. נופלים לגמרי. מה ששבוע ככה יצא לי לדבר עם זה רב. רב שכחיבה ספרים. רב ממש. ומסכן. מה זה? נאבד, הבן אדם נאבד לגמרי. נאבד, הבן אדם נאבד. נהיה לו בעיות קצת, בעיות עם שלום בית. הבן אדם איבד את כל האישיות שלו. מה זה? מסכן, מה זה? אי אפשר לתאר לכם, אם הייתי יכול לתאר לכם. בקצה שבקצה, לאיזה שפלות הוא הגיע, לאיזה מסכנות הוא הגיע. מה זה מסכן? אפשר להבין את זה. אז מה, הוא היה רב, אבל לא היה לו אמונה מסכן. כמו שתמיד הסבט לכם, שלצערנו הרב, לא עובדים, אתמול נסע איתי גם כן יהודי שבחור ישיבה, מקטנותו בתוך... תוך הכל נהיה קבלן בעניין וכו'. בסדר. מהבן אדם. מסכן, אי אפשר להבין את המצב. היה לו איזה ניסיון עם השותף, היה לו איזה כספים. הבן אדם. אז אני מנסה להסביר לו, תשמע, אבל הבעיה שלך היחידה שחסר לך אמונה, הוא לא יכול להבין את זה. מה, אלה אמונה? בן אדם שומע תורה ומצוות, בן אדם שלמד בישיבה, מה, אין לי אמונה, אתה אומר לי, אין לי אמונה. עשה לי אמונה, מה? נו, אז להסביר לבן אדם שעשה לו אמונה, להסביר לבן אדם שהבעיה שלו היחידה זה מה שעשה לך אמונה, זה הבעיה היחידה. כל אחד פה שידע, הבעיה היחידה שלו שעשה לו אמונה. אפשר לחפש, אולי... איך לפתור את הבעיות שלו, איך לשפר את החיים שלו,
יש לך עצה אחת והידה, קוראים לה אמונה. זה העצה היחידה. קוראים לה אמונה. פרשה הזאת, שבוע הזה, שבת הזאת, אנו קוראים לזה שבת זכור. כי בשבת הזאת יש חיוב דאורייתא לכולם ללכת לבית כנסת ולשמוע קריאת התורה שקוראים, יש מה שהתורה אומרת לנו, זכור, תשאר לך, שר לך עמלק, בדרך בצדכי מצרים. אז זכור, תשאר, שר לך עמלק. מה זה, מה זה עמלק? עמלק זה הכפירה. למה? כי מתי הגיע עמלק? כשעם ישראל אמרו, היש אלוקים בתוכנו עם עין, מיד כתוב, היבוא עמלק. מתי מגיע עמלק? שיש כפירה, שיש נפילה באמונה, יש תלבטות באמונה, יש, אתם, לבלבל באמונה, השם איתי, השם לא איתי, השם אוהב אותי, השם לא אוהב אותי, השם נמצא איתי, השם לא נמצא איתי. ככה אדם מתחיל לבלבל, מה? אולי כאלה ש... אז השם שולח להם איזה ניסיון. והניסיון, כל מה שבא הניסיון, רק להרים את הבן אדם. כל מה שבא הניסיון לבן אדם, הבעיה הכי קשה שיש בחיים, אם הוא יזכה לקבל אותה באמונה, זה ירים אותו. הצרה הכי גדולה שבחיים, אם יזכה לקבל אותה באמונה, הוא משם יעלה ויזכה לישועות עצומות. רק יזכה לקבל את זה באמונה. להיות את זה באמונה. אז האדם הוא... מתחיל, יש לו איזה דבר קשה, מתחיל לשאול מה, השם הוא... אולי השם כבר לא אוהב אותו, אולי השם לא רוצה אותו, אולי השם עזב אותו, אולי... מיד כתוב בחומש, מיד שעם ישראל התחילו לשאול, היש אלוקים בתוכנו עם עין, מיד ויבוא עמלק. זאת אומרת, שידוע שעמלק, השם ברוך מה אמר, תמחה זכר עמלק, מתחת השם לא תשקע. למה? כי עמלק הוא רע גמור. יש דברים בעולם, יש קליפות בעולם שמורבבים, יש בהם עדיין איזה טוב. אז זה לא צריכים לחות אותו. כי אפילו יש בו הרבה רע, אבל יש בו עדיין קצת טוב. אפשר בסוף לחות את הרע ולשאיר את הטוב. אפשר. אבל עמלק הוא רע גמור. לכן כשבוך הוא ציווה עלינו, תמחה את זכר עמלק, מתחת השמיים לא תשכח. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. אשר קרחה בדרך, קרחה זה לשון התקררות. קור, קרר את הבן אדם, מחליש את הבן אדם. אדם התקרר בעבודת השם. בזרני בך כל השנים אחריך. וכל העניין שלו, לקחת איזה זנב, ודווקא את הזנב לעשות אותו ראש. וזנב ולכה כל השנים אחריך. כשאדם הולך, תחיל להיחלש, אז מתגבר עליו עמלק, אתה צריך להיות חזק וגיבור. השם איתך, השם איתך, לא יודעת, השם איתך. אדם שיש לו אמונה, אפילו אין לו יצרה, כמו שסברתי לכם. אין לו יצרה, כי עמלק הוא סמל של היצרה. אין לו יצרה, אדם שיש לו אמונה. הוא חי באמונה שהכל זה השם, אין עוד ודו. אתה עייף, יגיע, אבל לא יהיה לאלוקים. אתה מרגיש עייף, יגיע, אז קש. איבד את יראת השם, איבד את יראת השם. קובע השם יחליפו כוח. מי שקובע את השם, הוא מחליף את הכוח שלו, מחליף את ה... לא נען, הצדיקים רק מקבלים יותר כוח ויותר כוח. אסור להיחלש, אסור להיות עייף, להיות יגע, אין דבר כזה. השם איתך, אין כזה מציאות, אסור. אז מתגבר עליך עמלק.
עכשיו פגשתי איזה יהודי, לא יודע, איזה כמה חודשים כבר הוא לא עם אשתו, והוא לפי דעתו שהבן שלו הוא קלקל את השלום בית ביניהם, ותערב להם. וכמובן הוא בכזה צער נורא מאוד. וכמובן שמה, אפשר לעזור כזה בן אדם, אני לא יכול לעזור כזה בן אדם. אי אפשר לעזור כזה בן אדם, אי אפשר. זה סתם דוגמאות שתבינו, שאם אדם אין לו אמונה, אי אפשר לעזור לו גם. מה אני אעזור לו? אז גם השתתפתי איתו בצערו, והרגשתי את הצער שלו, שככה, וזה, אבל מה אני יכול לעזור לו? אתה יודע אם אני יכול לעזור לו, אתם יודעים למה אני יכול לעזור לו? אתם יודעים למה? כי ברגע שהוא חי, כאילו עכשיו, זה לא בא מהשם, זה עכשיו הבן שלו, וכמובן שלפי דעתו, הוא ביקש ממני שנדבר עם אשתו שתחזור אליו, אבל אני יודע טוב מאוד, שזה כל מה שקרה לו זה מהשם, זה לא הבן שלו, הבן שלו זה היה המקל, הסיבה שדרכה השתמש השם בך. ואני בטוח שוודאי שהוא לא ידע לכבד את אשתו, אני בטוח מיליון אחוז. רק הבן שלו, הוא בסדר גמור, עכשיו הוא בצער, ולמה הבן שלו, וסיפורים על הבן שלו. אז איך אפשר לעזור לו? ברגע אדם אין לו אמונה, אי אפשר לעזור לו. בכל בעיה שבחיים, אי אפשר לעזור בן אדם שלו, אמונה אי אפשר. מה אני אעזור לו? אני בדיוק מתקשר לאשתו, אשתו תספר לי מה שהוא עשה לה, וכמה, מה אמר לה בחיים שלה, ואיזה שלב, כבר גם אנו לא יכולים לעשות את הבריאות הזאת, גם אנו. מעדיפה להיות לבד, היא שהיא שם בוגרת, וזה מעדיפה, מה? מה שנקרא, שקט קצת, מה? אז אם הוא היה לו אמונה, שאין איסורים לו לא אבון, שאם יש לו איסורים, זאת אומרת שיש, עשה איזה אבון, אם היה לו אמונה שוודאי, זה לא הבן שלו, ומה שהם רוצים ממנו, ומה הוא עלה לתקן, אז אפשר לעזור לו. אז נסביר לו, תשמע את הדיסקים שלי השלום בית, קחת הספר שלי השלום בית, תשמע אותם, ואני אדבר איתך עוד, אני אחזק אותך, מה זה כאן שלום בית, תעשה תשובה, תבקש מהשם ברך סליחה, על מה שציעת את אשתך, תבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן בלב אשתך שמחה לך, ואז אם תבוא בנקודת אמת, היא ודאי תרצה לחזור אליך. ודאי. אתה תבוא בהבנה, תבין את כל הבעיות שלך, את כל... אז זה סתם דוגמה, כל פעם באים אליי אנשים, כל מיני... אז הרבה פעמים אני לא יכול לעזור לאנשים. אם אדם, אתה רואה אותו שלא מצליח לקלוט אותך את העניין של האמונה, אי אפשר לעזור לו. אי אפשר לעזור לו. מה תעשה איתו? מה תגיד לו? אדם, הוא לא חי שאין עוד לבדו, אין עוד לבדו. אין עוד לבדו. צריך להיות, אין עוד לבדו. כל מה שקורה לך זה הכל מהשם. אף פעם תתפס על שום עניין. כי הרי כל הבעיות והצרות והניסיונות שיש בעולם הזה, תחלקים שלושה, כאילו שלושה בחינות, שלושה סוגים. יש סוג אחד שבאים לו הצרות והיסורים בדרך הטבע. אז אדם שמאמין, בטח הוא לא יגיד שהטבע פגע בו, הוא יגיד שזה השם. למרות שגם בזה אנשים טועים באמונה, אבל איך שלא יהיה, נו, בזה עוד הרבה אנשים מחזיקים באמונה. והסוג השני, שבאים לו הצרות והניסיונות, היסורים מבני אדם. פה רוב אנשים נופלים. ברגע שהניסיונות שלו באו לו בבני אדם, רוב אנשים נופלים מהאמונה. לא חיים את האמונה שזה מהשם. אפשר הם חיים שזה הפלוני, או זה פלונית, או זה ככה, או זה הלאה, והולך עם צער, ויש לו רגשי, או רגשי נקמה, או רגשי, ולנקום בבן אדם הזה, או סתם, וקנאה, וצער, ושנאה, וטענות, ומענות, הוא לא מאמין שזה מהשם. זה בני האדם, ברגע שבא לו הבעיה, בניסיון מהבן אדם, כבר לא, רוב האנשים נופלים מהאמונה. רוב האנשים נופלים מהאמונה. והסוג השלישי, שהצרות והבעיות באו לו מעצמו. מעצמו, שהוא עשה טעות, שהוא התבלבל, שהוא... גם זה הוא צריך להאמין שזה מהשם. זה לא משנה. בא לך משהו, זה מהשם, זה לא משנה. זה שלושה... וזה גם אנשים הרבה טועים, רוטפים את עצמם, רוטפים את עצמם, ושונאים את עצמם, וחושבים שהם לא שווים, ואומרנה, ככה, ושבורים, ככה. גם זה אנשים רובם לא מחזיקים באמונה שהכל מת השם.
וזה מה שאנחנו רוצים להסביר, בכל בעיה שלא תהיה בעולם, ברגע שאדם אוחז באמונה, אז כבר הדרך שלו פתוחה לישועה. רק שיוחז באמונה. כן? אז רשי הקדוש, פה בסוף פעם שכתיצא, מסופר פה על העמלק, שהעמלק הזה, אשר קרחה אומר לשון מקרה, כשאדם אומר, יאללה, אז לא, כל מיני דברים שעוברים עליהם בחיים, אז כמו מקרה, הוא לא רואה שזה השגחה פרטית, אלא זה מקרה. זה קרחה לשון מקרה, ככה אומר. גם לשון קרי וטומאה, שהם טמאן, טמא אותם בזה, וגם לשון קור. ככה שום, שלושה דברים. כן? מה זה? ציננך. הוא צינן אותך. הפשירך. מרתיחתך. כן, ממש, ו... רק הוא כותב רשי, שזכור את השעה שלך, אומר רשי, אם שיקרת במידות ובמשקלות, הווה דואג מגירוי האויב. אם אדם הוא משקר בעניין של פרנסה, שהוא לא עושה מסע ומתן באמונה, אלא הוא מרמה את האנשים במידות, במשקלות, לא משל במה, כל מסע ומתן באמונה, הוא לא עושה, הוא לא עושה, הוא לא, לא חי באמונה בעניין של הפרנסה, אלא הוא מנסה ככה להשיג את הכסף, דרכים לא ישרות. אז הוא אומר, היבה דואג מגירוי האויב, למר מוזנת מרמה, תועבת השם, הוא כתיב בתרי, בזדון ויבוא קלון. מה ששעדה, גם זה שאדם הוא רחמן צלן, נופל בעניין של הפרנסה, שהוא מחפש להשיג את ה... נופל באמונה שהשם מפרנס. מחפש פרנסה במרמה, אז בא אליו המלאק, השם שולח לו את המלאק. ואחר כך כתוב ב... ויבוא המלאק, אז רש"י אומר שעם ישראל שאלו האש, השם לקוינו עם עין, ואז ויבוא המלאק. ורש"י אומר, אתם שואלים אם אני נמצא איתכם או לא, אז חייכם שאני שולח לכם את הכלב שנשך אתכם, ואתם תצעקו אליי שאני אציל אתכם, ואז תראו איפה אני נמצא. זאת אומרת, שלמה באים לאדם צרות? רק בגלל שהוא נופל מאמונה. ברגע אדם מתחיל ליפול מאמונה, אז מיד באים אלו הצרות. בשביל מה? שיצעק לשם ויחזור לאמונה. כל הצרות מטרתן להחזיר את הבן אדם לאמונה. כל הצרות. שמה השם שלך לך הצרות? ואין אדם מחזיק באמונה, לא יבוא לו שום צרה. אדם שמחזיק באמונה שהכל... ומה זה אמונה? שהכל לטובה. אמרנו, השלב הראשון של החיים זה שמחה, נכון? אתם זוכרים? כל זה השיעור שאני ממשיך להסביר לכם, שתבינו איך מגיעים לשמחה. רק כשאדם עובד על אמונה. אמונה זה שני דברים. אין עוד מלבדו, זה אחד ושניים, שהכל לטובה. אם הכל לטובה, למה אתה לא בשמחה? הכל טוב, אז מה אתה לא בשמחה? הכל טוב, מה הכל טוב? אדם שיש לו אמונה, הוא חי שהכל לטובה. זה אמונה, הוא יודע, מה, זה השם עשה, זה טוב. מודה לשם, מעלה את השם. אדם זוכה לזרוק את השכל שלו, ולהיות באמונה פשוטה. שהכל לטובה, אז הגן עדן שלו כבר נמצא. חי, הוא חי את הגן עדן שלו. הוא חי את הגן עדן. אז כתוב בתורה, השם ברך אמר לנו, כן? אומר, ש... ואתה עבד יגיע, עבד צמא, ויצמא שם העם למים כתיב אחריו, ויבוא עמלק, ויגיע בדרך. לא ירם אלוקים. אז תמחה את זכר עמלק, תחת השמיים לא תשכח. אז זכור ולא תשכח. שאדם צריך לזכור, וזה למעשה אחד מהזכירות התמידיות.
אדם צריך לזכור אותם כל החיים שלו. זה אחד מהזכויות התמידיות שצריך לזכור אותם כל החיים שלו. לכן פורים זה זמן מחיית עמל עמלק. זה, פורים זה זמן שמוחים את העמל עמלק. לכן בפורים כתוב, צריכים לדעת שאין יום, אין יום שמתקרב לפורים, אין יום. זה יום הכי גבוה בשנה. בפורים, כל מי שיבקש ממך צדקה, אתה צריך לתת לו, אתה צריך שיהיה לך טוב עודף וטוב בכיס, שאין מי שיפשוץ ידיים שלא תיתן לו. ילד, אחד שהוא באמצע, סתם לא בפורים, לא היית נותן לו בשום פנים אופן. אנשים לא טובים, לא ישרים, לא קשרים, לא יודע מה, מי שיבקש ממך, בפורים, כל הפושט דת נותנים לו. ככה ההלכה אומרת. והרי הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם מידה כנגד מידה. כיוון שאנחנו פה בארץ מתנהגים באופן הזה שכל הפושט יד נותנים לו, שכל מי שבקש בכלל צדקה נותן לו בפורים, אז השם דבר גם כן חייב ככה לקבל את כל התפילות שלנו. כל הפושט יד בתפילה נותנים לו. איך כתוב בפרשה של עמלק, משה רבנו, כן, בשמות, איך כתוב? והיא ידע באמונה, דבוע השמש, שבא עמלק, אז משה רבנו, איך ניצחו את עמלק? איך? ניצחו את עמלק רק עדי תפילה. והיא ידע באמונה, משה רבנו הרים את הידיים שלו והתפלל, והתרגום מפרש את המילת אמונה, תפילה, איך מנסחים את עמלק? רק על ידי אמונה. כי למה בא עמלק? בגלל שנפלנו מאמונה. אז איך מנצחים אותו? חוזרים לאמונה. כמו שהמשנה שואלת, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, אלא כיוון שעם ישראל מרימים את עיניהם, משה בנו היה לו את הכוח למשוך את כל ליבות עם ישראל, ליבות כל עם ישראל. כשהוא הרים את הידיים שלו בתפילה, הוא התפלל, אז הוא שורש כל עם ישראל, משה רבנו הוא שורש לשמות כל עם ישראל. אז כשהוא הרים את הידיים שלו בתפילה, והוא עמד בתפילה, אז כל ליבו של כל עם ישראל נמשכו לשם. כולם נמשכו לשם, ולכן כולם ירימו את עיניהם כלפי מעלה. אז מיד בגבר ישראל, אבל כשמשה רבנו הפסיק להתפלל, עם ישראל לא יכולים להתפלל בלי משה. כל הכוח שלנו להאמין בשם, להתפלל, הכל בכוח משה. השעה משה בנו היה מפסיק להתפלל, אז בגבר עמלק, עם ישראל היו מפסיקים להתפלל, להסתכל כלפי מעלה, בגבר עמלק. כי כשעם ישראל מסתכלים כלפי מעלה, באמונה, שאין עוד מבדו, ושהשם איתנו, השם אוהב אותנו, השם בחר בנו, השתבח שמו, השם שומר עלינו, אין, דוד המלך אומר, כל גויים סבבוני בשם השם כמילם. כל הגויים יבואו עליי, לבד, לבד אני ארוג את כולם, אני אצא את כולם, לבד. לא יכולים לשלוט עליי, לא יכולים לשלוט עליי. על משה, על דוד מלך ישראל לבד. לא יכולים לשלוט עליי, לבד. לכן, היה כולו אמונה, ואני תפילה, היה כולו תפילה. מי יכול לשלוט עליו? אין, הוא מדבר עם השם. הבן הוא כותב, שאדם לוחש על כנס שריפה, זאת אומרת, אחד עומד מולך עם רובה, ואתה אומר שהרובה הזה לא יירה, הוא לא יורה. הוא לא יורה. אז לכן משיח צדקנו יכבוש את כל העולם בלי יריה אחת. בלי יריה אחת הוא יכבוש את כל העולם. הוא יתפלל שהדלק לא יעבוד, זהו, גמרנו. כולם משותקים. מי שאמר לדלק שיפעל, יגיד לו שלא יפעל. זה שמעתי מ... חברי היקר, דוד דבש. פעם דיברנו מזה של המשיח, איך משיח יכבוש את כל העולם בלי ריחת, אז הוא אמר, מה? הוא התפלל שהדלק לא יעבוד. לא עובד, רק למכוניות של חוץ של החסד שמפיצים. רק הפצה. מכוניות, מי שמפיץ דיסקים, יכול המכוניות של העבדות. כל מי שלא מפיץ דיסקים, נושאים של שטויות, הכל לא יעבוד. נוחץ, לא זז, לא עובד. מי החליט שהדלק צריך לעבוד? השם. השם החליט לא יעבוד. מי שאמר לשמש ידלק, יאמר לחומץ ידלק. מי שאמר לדלק שיעבוד, יפעל, לא יגיד לו לעבוד. נגמר, תפילה. הייתי השבוע בבסיס צבאי,
אז באתי להם, שחייל צריך להיות בעל אמונה, התחזק באמונה, לדבר עם השם. ידע, מה, אתה יכול לשמור על, אתה יכול, צריך מי שישמור עליך, אתה יכול לשמור על מישהו? מי שישמור עליך צריך, אתה יכול לשמור על מישהו? תתפלל, בראש העולם, שהטנקים לא יעבדו, זה מה שאתה רוצה, מי אתה רואה עם שקל לא יעבדו, רק שלך יעבוד. אז מה, כולם משותקים, אז מה? שזה לא יעבדו, מה? תתפלל, שזה לא יעבוד. אתה צריך לדעת שאמונה זה, זה, זה השם איתך, שאתה חי באמונה, זה השם איתך. אז כתוב, עם ישראל יצאו ממצרים, בא להם עמלק, אז פה רש"י כותב, שבאמת, משה רבנו עמד והתפלל. כן, עמד והתפלל. וביקש מהשם שעם ישראל יזכו לאמונה. כן? אז לכן מה רואים מפה? רואים מכאן שכל עניין של עמלק, כולו זה כפירה, כפירה באמונה, ואיך מוחים אותו? זוכים פשוט לאמונה. יש אמונה, אין עמלק. אין עמלק. אם יש אמונה, אין עמלק. אז מישהו אמר לי שעמלק זה השתבות של המפלגות של נגד היהדות. אתם מכירים אותם, לא? נו, מה זה עין? עבודה. מה זה מם? פרץ. מה זה למד? ליכוד. מה זה קוף? קדימה. כל המפלגות שהן לא חזות באמונה. כולם זה בראשותם עמלק, בדיוק מסודרות. ברגע שלא חזים באמונה, זה עמלק, זה לא משנה מי ממו. זה לא משנה. שגם אדם יהיה עם זקן ופאות, לא חזים באמונה, הוא גם עמלק. מה זה משנה? זה לא משנה עם זקן ופאות ואיזה, אז הוא לא חז באמונה, לא חז. אמונה זה הפך מעמלק. עמלק זה הכפירה. ברגע שכל המצע של המלך, לא אמונה ואמונה ואמונה, זה עמלק. זה עמלק, זה לא... זה לא סתם, תראים מה זה. לא סתם, תראים מה זה. ארבע פלגות שהן העיקריות שהן נגד היהדות, עמלק, מתי עמלק. זהו, זה... אז לכן צריכים לדעת, עכשיו שמגיע פסח, הפורים, אז בפורים, כמו שאמרנו, כל הפושט יד נותנים לו. בפורים יש הבטחה, מה זה יש הבטחה? ככה זה, השם מנהיג את העולם, מידה כנגד מידה. שאדם, מה שמתפלל בפורים, הכל יפעל. הכל יפעל. אדם יפעל בפורים, ממש, אדם יתחזק, נצל את היום הזה. לכן מי שיודע מה זה פורים, איך עושה פורים? אולי לא יודע אם כולם שמעו את הדיסקים, שזה אמרתי שאני אעשה לכם הכנה קטנה. איך עושה פורים מי שיודע מה זה פורים? באים שומעים את המגילה בלילה, צריכים לשמוע את המגילה בבית כנסת, אסור לפספס שום מילה, צריכים לשמוע את כל המגילה טוב. ולהתעורר, באמת, מה היה, להתעורר מהמגילה הזאת. ואחר כך, אם אדם הוא עייף, שישן מוקדם, יקום חצות לילה. אם לא עייף, אז טוב, שילך, יתפוס לו איזה פינה בעולם הזה. איזה גג לבד, איזה גינה, איזה מרפסת. אין איש, אין אישה, אין בחורים בעולם. ויעמוד וידבר עם השם. בלילה, הזמן של תפילה. כמה שעות להתפלל. תבקש מה שנותחם עליי, תעזור, תבקש. והעיקר לבקש על אמונה. כאן אתה תבקש על אמונה, שיבקש מהשם שייתן לו אמונה. אם יש לך אמונה, יש לך הכל. אדם שבקשים מיני ברכות, בורך את כולה, שיהיה לך אמונה, מה? יש לך אמונה, יש לך הכל. באת לעולם הזה בשביל האמונה. בשביל מה אדם בא לעולם הזה בשביל האמונה? בשביל זה בא לעולם הזה. יש לך אמונה, יש לך הכל. אדם צריך לבקש מהשם, על הכל מה שהוא רוצה לבקש. לדבר עם השם, כי בלילה הזה, בכל הפולים הזה, כל הפושט יד נותנים לו. פללים. בבוקר צריכים להתפלל עוד פעם שחרית, וצריכים לשמוע עוד פעם את המגילה. כמו את המגילה שוב, יש משלח מנות, מתנות לאביונים, ובצהריים יש את הסעודה של פולים. שעושים סעודה בצהריים, אחרי שתפללים מנהה,
ושותים יין, ובטח יש לכם את הלשם יהוד. לפני היין משנה שעברה, בטח. מי שאין לו, שידאג להשיג את זה. יש לשם יהוד שצריכים להגיד לפני ששותים יין. מי שזכה לטעום את היין עם הלשם יהוד, הוא מבין טוב טוב מה זה השתייה של היין. ולרקוד הרבה. אז ביום רוקדים, שמחים, שותים יין, רוקדים. שמחים, כי רבנו כותב שעל די הריקודים גם מוחים את עמלק. כי עמלק אמרנו זה הכפירה. מה זה הכפירה? זה הגאווה של הבן אדם. מה זה כפירה? זה גאווה של הבן אדם. כפירה וגאווה זה דבר אחד. אדם שאין לו אמונה הוא פשוט בעל גאווה. פשוט בעל גאווה. אם היה לו נקודת אמת, מה אתה? אתה אפס מאופס, מה יש לך להתגאות? מי אתה? מה אתה? מה אתה? לכן זה גם ההכנה לכל דבר בחיים. כשאדם יש לו נקודת אמונה, שהוא חי באמונה, אז יש לו הכנה אמיתית לכל דבר. כי כשאדם עומד לפני כל ניסיון בחיים, לפני כל דבר בחיים, אם היה לו נקודת אמת, שהוא יודע מה אני משהו? אני מסוגל למשהו? לא, אני יכול לבקש מהשם. אני אך ורק יכול לבקש מהשם. אני יכול, מה, בידיים שלי משהו? בכוח שלי משהו? אני כלום, מה אני? אבל יש השם שבידיים שלו הכל. אז האדם היה, יש שם תעורר לאמונה לתפילה. למה אדם לא מתעורר לאמונה לתפילה? כי הוא בעל גאווה. הוא חושב, אני, ואז הוא לא מתעורר לאמונה לתפילה. אפילו שהוא רואה שלא הולך לו, אז הוא עוד פעם חושב, לא מתעורר. אתה רואה שלא הולך לו, שתעורר, למה לא הולך לך? כי התגאית, לא חיית באמונה, וזה לא הולך לך. מה אמרתי לכם? שהעצבות, זה סוגר לך את כל החיים. כי אפילו הקשבוך הוא, שרואה מישהו עצוב, הוא בורח ממנו. הוא אומר, זה עצוב, עזוב אותי ממנו, תעזוב. מסתם מישהו אחר, שמספר בדיחות. כתוב על דוד המלך שהוא, כתוב בזוהר הקדוש של דוד המלך, הוא בדחן עד המלכה, הוא בדחן של הקשבוך הוא. הקשבוך הוא בדיחות, הקשבוך הוא. בדיחות. מה? להיות בשמחה. הקשבוך הוא. מישהו עצוב הקשבוך הוא, עזוב אותי ממנו. תעזוב. בורח ממנו הקשבוך הוא, עזוב אותי ממנו. חפש מישהו שמח, אני אהיה איתו. לכן מי ששמח תמיד, הוא מצליח, כך כתוב בספר המידות. ומה זאת כתוב שמי שלא בשמחה, מי שבעצבות, השם לא, אין אימו, השם לא איתו. לכן אתם צריכים לדעת, השלב הראשון של כניסה לחיים, זה שמחה. ושמחה זה תוצאה של אמונה. כשאדם עובד על אמונה, מתחיל להאמין בשם, לעבוד הרבה על האמונה, אז הוא זוכה לשמחה תמידית. ברגע שאתה מסתכל על הכל באמונה, הוא זוכה לשמחה תמידית. מכל מצב הוא ידע לשמוח. אם הוא רגע, כל מצב, זה השם רוצה שככה יהיה. וזה ודאי לטובה, ואז לחפש מה השם רוצה ממנו. בעיקר תמיד אנשים מבקשים ממני, שרוצים לבשה, מצרות שלהם, סורים, על מה לעשות תשובה? תשובה על אמונה. על מה אתה עושה תשובה? דבר ראשון על אמונה. שאתה לא חי באמונה, שהכל זה מהשם, הכל זה לטובה. לעבוד על אמונה. זה דבר ראשון. אז בעזרת השם, הנה מגיע פורים, נמחת זכר עמלק, אז שנמחה אותו לגמרי. כל עם ישראל יזכו לאמונה שלמה. יזכו להיות בשמחה אמיתית. עכשיו תקשיבו טוב. יש עניין, על פי ההלכה, לתת זכר למחצית השקל. לפני פורים. אז אפשר לתת עוד היום, זכר למחצית השקל. אז כל אחד צריך לתת לכל נפש. מי שישתו בהיריון צריך לתת פעמיים. על כל ילד צריכים לתת. ועל כל נפש צריכים לתת. יש פה מעטפות, יש פה את הדפים האלה, החיוכים האלה. צריכים לתת זכר למחצית השקל. עכשיו תקשיבו טוב. כי מישהו, השבוע הביאו לי מכתב, מכתב מאיזה יהודי יקר מאוד, שהוא עכשיו כבר רב ואומר שיעורים. הוא מספר לי על החיים שלו, איך הוא חזר בתשובה, ומספר שכמובן שהוא התחיל קצת להתחזק קצת, הייתה לו חברה שלא לא בכלל רחוקה לגמרי, אז בסוף הגיעו לאיזשהו הסכם ביניהם, שהוא ישמור חצי שבת, והיא תשמור את המשפחה, קיצור, עשו איזה הסכם, ככה,
והתחתנו, באמת התחתנו. אבל הוא זכה שהתחיל לשמוע עוד, התעורר קצת, נהיה לו חשק, רוצה להתפלל עוד, רוצה לשים תלית, הילדה היה שם תלית קטן, מגיע לחניה, מוריד אותה, שאשתו תראה שהוא בא עם תלית קטן. בקיצור, היה, אז במקום העבודה שלו, היה מתפלל שם מנהה ערבית, זה אשתו לא יודעת, הוא בעבודה מתפלל, מתפלל שם. אז ככה הוא ניגש לרב, היה שם איזה רב, ניגש לרב, אמר לו, כבוד הרב, אשתי לא משה לי לשים תלית קטן. בקיצור, סיפר לו ש... אמר לו, אתה צריך איתו, ללכת חזק, את ותר לה. בקיצור, אני לא יודע איך עושים את הכוחות האלה, בקיצור, הוא הלך, ממש, ממש, ככה אמר לו, טוב. אבל מה, מהשמיים מלחמו עליו, עמד שם איזה חסיד ברסלב, ושמע אותו איך שהרב מדבר איתו, שגמר, אמר לקח אותו בצד. הוא אומר, תדע לך, זה לא הדרך. קח את הקלטת כבוד האישה, וזה הדרך. אז הוא כותב שהסתובב לו הראש ב-360 מעלות. הוא אומר, שמעתי את הקלטת באותו יום מרמת גן, מקום עבודתי, עד ביתי ברעננה. המוח שלי התהפך ב-360 מעלות. הבנתי פשוט כמה שאני טועה. הייתי בטוח שאני איזה צדיק נסתר. ואשתי היא זו שתוליך אותי לגיהנום. ממש בכיתי עד כמה אני זוכר, תוך שמיעה תקלטת בכיתי, על האמת הזו שהייתה תמונה בה. זו הייתה הפעם הראשונה ששמעתי את הרב, נורא התרגשתי. כמובן שהשמיעה גררה גם מעשים, התחלתי ליישם את הדברים. ראשית כל הורדתי הילוך, הבנתי שאני צריך לאסוף אותה איתי, לא לברוח לבד למעלה. כמובן שהתחלתי להתנהג כמו מלאך בבית, וכן על זה הדרך, עד שאשתי לא הבינה איך אני לא עונה לה יותר בשעת מריבה, איך אני שותק שתיקה מולטת. בקיצור, הרבה הרבה תיאורים, שהוא כותב פה, הרב הציל לי את החיים, מה שאני אגיד או ייתן זה לעולם לא יספיק, על מה שאני אגיד לו לאותו אחד וגם לכל אחד פה, להפיץ קלטות ודיסקים. עכשיו, אותו חסיד שנתן לו דיסק, הוא למעשה היה השליח שנתן לו את הדיסק. והציל לו את החיים, וכמובן שהוא נהיה בעל תשובה, ועכשיו אשתו גם בעצמה מרגנת לו שיעורים בתוך הבית. בקיצור, קיצור, אשתו התחזקה. תמיד שבא אליי מישהו אומר לי, כבוד הרב, אשתי לא רוצה לחזור את שמונה, אבל אתה לא מכבד אותה. איך אתה יודע? אין דבר. אם היית מכבד אותה, היית חוזרת בתשובה. אם היא לא חוזרת בתשובה, אתה לא מכבד אותה. היית חושב שאתה מכבד אותה, אז תלך צעק בשדה. ממש עליו. יש מחלוקת ביני לבין הרב. אני, לפי דעתי, אני מכבד אותה. והרב אומר, אני לא מכבד אותה. כי לפי הרב, היית צריכה כבר לחזור בתשובה. אז יש פה מחלוקת ביני לבין הרב. תלך צעק בשם. ממש עליו, תראה עם עליי. מי צודק? אני או הרב צודק? תראה לי, אדריכי לי בעמיתך. אולי אתה מסביר לי מה זה הכבוד. עכשיו הייתי בקידושין, בקרוב אצל הרווקים, הרווקות, כולם, את הזיווגים שלהם. אז אמרתי לחתן, תדע לך, מה כתובה? מה אתה מחתן בכתובה? דבר ראשון, לכבד. אנא אוקיר, דבר ראשון, לכבד. אחר כך צריך להביא לה אוכל ובגדים ודירה. אם תביא הכל, בלי שהבאת כבוד, לא הבאת כלום. תזכור. אם הבאת כבוד, ואחר כך הבאת אוכל, כמה שהבאת, קצת, אפילו מה שהבאת, האישה הבאת את מה שצריך להביא. אם לא הבאת על הכבוד, מה שתביא זה כלום, לא הבאת כלום, כלום. לכן, עד אנשים אומרים, לא, אני קונה לה, אני עושה, אני... שתראה, זה לא ככבוד. כבוד זה הדיבור. הכבוד זה בפה. כבוד זה בפה. לא לענות לה, להגיד לה שאת צודקת תמיד. תמיד היא צודקת. מה לעשות? ככה התורה אומרת, לא טוב לכם, לכו תחפשו לכם דת אחרת. מי שרוצה להיות ביהדות, שאתה תמיד צודקת. תמיד צודקת, אתה מאמין, לא? אז השם מה ככה רוצה. יש לך בעיות, לך לשם. ככה השם רוצה. ואם תגיד את המילים הנכונות, באמת, לא מתוך הלב, תראה שהיא תחזור בתשובה. כבוד זה בדיבור. מילה לא במקום זה פגיעה בכבוד. מספיק אתה סותר דבריה, כבר פגיעה בכבוד.
מאיפה, אני למדתי הכל, הזה השם, למדתי את הכל משולחן ערוך. כל העניין של שלום בית, למדתי אותו משולחן ערוך. מה עשיתי? למדתי בשולחן ערוך, איך צריכים לכבד את האבא. הרי לא כתוב בשולחן ערוך לכבד אישה. לא כתוב לכבד אבא. ומשם למדתי איך לכבד את האישה, פשוט. כל השכל שלמדתי איך לכבד אישה, למדתי אותה בשולחן ערוך. בשולחן ערוך יש פירוט מופרע איך מכבדים אבא, לא סותרים דבריו. כתוב בשולחן ערוך, אסור לסתור דבריו. אפילו יגיד לך דבר נגד ההלכה, אסור לך לסתור דבריו. כך כתוב בהלכה. שולחן ערוך, לא? בית יוסף, מה לעשות? אם מישהו שלו שולחן ערוך שלו, שיעשה שולחן ערוך של עצמו. כמו הרבנים האלה, עצבנים, יאללה, תגיד, תרביץ לה, תגיד לה. טוב, מה לעשות, רבנים עצבנים, מה לעשות? מה לעשות? השם ירגיע אותם קצת. הרבנים העצבנים האלה. עולם יפה. עולם יפה, חיים יפים מאוד. השתבשנו, יש לנו פורים, יד בשמחה כל החיים. אצילני, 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 כיפת המן אמנה. אצילני, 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 כיפת המן אמנה. איי, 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 וזכני לקדושת מרדכי ואסתר. וקדשני בקדושת מרדכי ואסתר. הצילני, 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 קליפת המן עמלק. הצילני, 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 קליפת המן עמלק. וקדשני בקדושת מרדכי ואסתר. וקדשני בקדושת מרדכי ואסתר.